שלום לכם, ערב טוב. אנחנו בשעה של אקטואליה קצת אחרת. נדבר על כל מה שמעניין היום, אבל עם אורך רוח, על הממשלה המתגבשת והביקורת על גודלה, על הסערה בעקבות ההחלטה של חני ליפשיץ שלא להדליק משואה, זאת אחרי שבית הדין הרבני של חב"ד דרש ממנה לעשות זאת. יהיו איתנו חסידת חב"ד וחמיה לבית משפחת טוכפלד. נשמע אותם. גם הרב אורי שרקי איתנו בהמשך, וגם איזה משמח, הרב שמואל מורנו, שלום. נמצא כאן באולפן, רם בית המדרש של הסטודנטים בישיבת הכותל. התראינו ממש בתחילת המשבר הזה של הקורונה, שזה היה נראה לנו איזה קייטנת קורונה נחמדה. זה עדיין נראה לך ככה? רגע, אבל אתה יודע שיש... כן, שרחתי, כן. את הטקס שלנו. זה הטקס שלנו, נכון. כן. האמת שאנחנו... בהתקדמות של החומונה, אני מגווה, גם החום מול הקורונה. ובעצם באמת להפעיל בעצם את החימום, ואנחנו כבר קצת יוצאים מהחוצה, זה כבר מאפשר לאנשים בעצם. כן, נכון. אבל עדיין, זה מאוד בולט שאנחנו מכסים את עצמנו. כלומר, בהרבה ענווה, וזה מאפשר בעצם לראות את הדברים מבפנים ולא מבחוץ. כלומר, כי מבחוץ לא נותנים לנו לראות. לשמוע את הנשימות של עצמנו. כן. מעניין. טוב, אז אנחנו נדבר בהמשך על זה, אבל קודם כל נתחיל בעניינים הפוליטיים. משה דבי, יועץ אסטרטגי, יושב ראש קבוצת דבי תקשורת, שלום. ערב טוב, שלום רב. שלום, שלום. טוב, אז עוד לא ממש ממשלה, עדיין כל אחד מנסה למשוך לכיוון שלו, ובינתיים בכנסת היום בלגן וצעקות, ומיקי לוי צועק על, מיקי לוי נזכיר יש עתיד, צועק על ניסנקורן כחול לבן, מוצא מהחדר. לא יאומן שלפני רגע הם הלכו שלובי זרועות, חשבו שאל האופק. נכון, את צודקת. טוב, אנחנו רואים כרגע בעצם חלוקה, כאשר המלחמה היא כרגע מאוד גדולה בתוך כחול לבן. בין כחול לבן המפוצלת, כן, יש עתיד. כחול לבן, צריך להגדיר את זה. אבל אם אנחנו עושים מנצחים ומפסידים, שזה מה שאמרו לי ככה, שנושא השיחה שלנו, אז אין ספק שהמנצח הגדול בסופו של דבר, זה בנימין נתניהו. בסופו של דבר, נתניהו הצליח גם להחזיק את הממשלה שלו, להישאר בתפקיד ראש הממשלה, להישאר בבלפור. אני חושב שזה הישג חסר תקדים. אני לא יודע, למרות הסקרים המאוד מאוד טובים של נתניהו, צריך לראות את זה, זה סקרים שנותנים לו 40 מנדטים, האם בהליכה לעוד מערכת בחירות זה היה מחזיק. צריך לזכור, לדוגמה, אני מסתכל על ההיסטוריה, לאחר הרצח של ראש הממשלה יצחק רבין, שמעון פרס היה בטוח שהוא הולך בהליכה ומנצח את הבחירות, ובסופו של דבר הלכנו לישון עם שמעון פרס וקמנו עם בנימין נתניהו. כן. אז סקרים אפשר להריח אותם, זה מאוד נחמד, אבל צריך להיזהר מהם. נכון, וגם צריך לקחת בחשבון שעכשיו המדינה הולכת גם להתמודדות עם הקורונה ואחר כך יציאה מהקורונה, דבר שאף פעם לא יוציא את ראשי המדינה טוב, כי בכל מקרה יהיה או משבר כלכלי, משבר בריאותי, יהיה קשה. אני חושב שאת מעלה נקודה מאוד חשובה ומצוינת. המשבר הקורונה, כמו שזה נראה, זה יימשך לתקופה ארוכה. אנחנו לא מדברים על משהו שיפטר עוד חודש-חודשיים, אנחנו מדברים על תהליך שבמקרה הטוב אנחנו מדברים על שנה. זאת אומרת, שנה זה הכי קצר שיש, זה תקופה שגם יהיה לה השפעה כלכלית מאוד גדולה על המשק. כבר היום אפשר לראות מצב רוח מאוד מדוכדך של אנשים. הדבר הזה רק ילך ויחריף, יש הרבה בעיות במשק, ותוכנית היציאה תהיה מאוד קשה לאורך זמן. לכן, הם גם הולכים לקבל, כמו שציינת, וזו אמירה מאוד נכונה, אני מאוד מתחבר למה שאת אומרת, הם הולכים להיכנס לממשלה שהמשבר הכלכלי יהיה מאוד חריף בה. ובסופו של דבר, עוד לא הגענו לתקציב המדינה, ולא יהיה מספיק כסף לחלק לכולם, אין מה לעשות. זאת אומרת, וגם אנחנו נראה גם גידול באבטלה מאוד גדול. זאת אומרת, יש פה שני וקטורים שמאוד ישפיעו וילוו את הממשלה הזאת, שלא לדבר על אם תהיה לנו איזושהי אסקלציה ביטחונית, בהחלט, ממשלה עם הרבה אתגרים, ממשלה מאוד מנופחת, מאוד גדולה. ולכן אולי קל להם לחלק את האחריות בין כולם, ומהבחינה הזאת גם אולי נכון מהותית שכן תהיה ממשלת אחדות, כדי שזה לא יצויר כאילו יש פה ממשלה כזאת או כזאת שפועלת לא נכון, ואז חצי עם מאוד מאוד מתוסכל. אני רוצה להגיד משהו, אני מאוד מברך על ממשלת אחדות לאומית, אני חושב שלגרור את עם ישראל לעוד מערכת בחירות זה היה דבר, זה טעות. גנץ ואשכנזי כנראה ישלמו על זה מחיר ציבורי מאוד גדול על המהלך הזה.
אבל האם הציבור, ורואים את זה גם בסקרים, האם הציבור רצה ממשלת אחדות לאומית? התשובה היא חד משמעית כן. אנחנו מדברים על קרוב ל-70% מהציבור רצה ממשלת אחדות לאומית, זה רוב מוחלט, זה, כן. זה תוצאה מאוד, מאוד גדולה, היא בסך הכל משקפת את רוב חלקי הבית שרצו ממשלת אחדות לאומית. אני חושב שבשעה כזאת קשה לעם ישראל וגם לעולם כולו, ללכת ממשלת אחדות לאומית היה דבר נכון, מאשר לגרור את כולנו לעוד מערכת... כן. מה לדיבורים על כך שנתניהו חותר להגיע לנשיאות, ואולי בכך גם להינצל מהתיקים? תראי, גם תיאוריית קונספירציה יכולה בסוף להתברר כדבר אמיתי. אוקיי. יכול להיות שנתניהו כרגע לא חושב על זה. אני חושב מכירותי, מהיכולת לנתח את נתניהו, אני חושב שנתניהו באמת רוצה להישאר כרגע, בעת הזאת, ראש ממשלה. כן. אני חושב שזה מעניין אותו להמשיך ולהניג את עם ישראל, והוא מרגיש באמת בתוכו שהוא שליח מאוד גדול, והוא נמצא בעת משבר גדולה לעם ישראל, והוא רוצה להמשיך ולהניג אותו. כן. עכשיו בואו נסתכל על ריאליזם פוליטי. אם יגיע השעה, והוא יגיע להחלטה שבעצם קלו כל הקיצים ואין לו אפשרות אחרת, וזה הדבר שיציל אותו, האם נתניהו ייקח בסופו של דבר את האופציה הזאת? אני מניח שהתשובה לכך היא כן, אבל כרגע... זה לא על הפרק. אוקיי, אז לסיום, מי המפסיד הגדול של הסיפור הזה? אני חושב שהמפסיד הגדול הוא באמת בני גנץ, למרות שהוא הולך להתמנות להיות... שר... מה, הוא הולך להיות ראש ממשלה חלופי, או אני לא זוכרת בדיוק את ההגדרה, יהיה לו מעון רשמי, למה הוא מפסיד? אם זה אכן יקרה, אז הוא יהיה המנצח הגדול. אתה יודע, ההבדל בין צלש לטרש, לפעמים הוא... או תחת. כן, מאוד קטן. כרגע כל המערכת הפוליטית מעריכה שהאפשרות של בני גנץ להיות, לקבל בעצם את הרוטציה, למרות כל ה... עוגנים היא מאוד מורכבת, מאוד מאתגרת שזה יקרה. גנץ שילם בהחלט מחיר מאוד כבד. אני אומר שגנץ מפסיד, למרות שיש ממשלת אחדות, מהסיבה שהוא יכל לקבל הרבה יותר ברגע שהוא פירק את כחול לבן. והוא לא היה צריך לפרק את כחול לבן ולהגיע להסכם. הוא היה צריך להגיע להסכם ואז לפרק את כחול לבן. הוא עשה את זה הפוך. אז בגלל זה המפסיד הגדול במהלך הוא בני גנץ, והמרוויח הגדול, הוא בהחלט בנימין נתניהו, שנשאר הרבה יותר נאמן להבטחות הבחירות שלו, מאשר בני גנץ להבטחות הבחירות. אתה יודע שמה שאתה אומר לא יהיה מקובל בקרב הרבה מאוד אנשי ימין, שאומרים, מה פתאום, הוקמה כאן בעצם ממשלת שמאל, בחסות ממשלת אחדות, את התיקים המרכזיים שחשובים לימין, כמו תיק המשפטים, התקשורת, התרבות נתנו לכחול לבן, אבל בסדר, זה טבעם של דעות שונות. אני חולק על אותם אנשים. אני חושב שצריך להבין שגוש הימין לא ניצח במערכת הבחירות הזאת. זאת אומרת, למרות כל מה שאנחנו רואים... האופציה לא הייתה... הוא לא ניצח. זאת אומרת, צריך לזכור שהייתה פה אלטרנטיבה, שבסוף המיומנות המדהימה של ראש הממשלה נתניהו לפרק את כחול לבן, בלעדי המיומנות הזאת, אנחנו מדברים על ממשלת מרכז שמאל שהייתה עולה. אז להסתכל ולהגיד בגלל תיק כזה או אחר, אני חושב שזה לא לראות את התמונה הגדולה, ואני חושב שבהחלט הימין פה הוא מנצח מאוד גדול במערכה הזאת, ואני אמרתי שכל הפרחים מגיעים פה לבנימין נתניהו. משה דבי, תודה רבה לך, נסיים עם הפרחים. ערב מצוין. טוב, הרב מורנו, אנחנו דיברנו אז על אחדות, ואנחנו שמחים לראות שזה קורה. ואני רוצה לשאול אותך על הימים האלה, שזה באמת גם ימים שאנחנו מאוד מרגישים את עם ישראל באחדות שלו, שבין השואה לבין יום הזיכרון ויום העצמאות. וצריך גם להגיד שאתה אח של עמנואל מורנו, זיכרונו לברכה, אתה אח שקול, איבדת... את אחיך הגיבור, ואני שואלת איך אתה רואה את הימים האלה, איך הם בשבילך? האמת שאני תמיד רואה את הימים מפסח לשבועות, כימים שאנחנו יוצאים מהפיזי, מתאחדים, אוכלים בעצם צלי אש, מנגל, זה נקרא קורבן פסח, בחבורות,
השנה זה היה במשפחה הגרעינית יותר, כמו שזה היה דרך אגב ביציאת מצרים. שם זה לא היה חברות שנמנות על הקורבן, זה היה ממש משפחות. משפחה, משפחה. אז זה בדיוק כמו שהיה אז, גם היום. קודם כל מתחילים בעצם להרגיש את הקשר המאוד מאוד טבעי של היציאה לחירות הראשונית, ממש, שפשוט חיים. אנחנו יצאנו... פיזית אנחנו חיים. זה בעצם מה שקרה כשיצאנו מהשואה. קודם כל אנחנו חיים. יום העצמאות זה בעצם הביטוי הראשוני של אנחנו חיים. אנחנו כאן, אוכלים, בדיוק כפי שעשינו, כשיצאנו ממצרים, אלוקים לא אמר כל שנה, לחגוג את החירות, תיכנסו לישיבה ותלמדו תורה. הוא אומר, לא, תשבו... תעשו מנגל. תעשו מנגל. וזה מאוד, קרה לנו מאוד טבעי, אני חושב שזה לא הרבנים שהגו את הרעיון שביום העצמאות, המנהג הלאומי זה לעשות מנגל, אבל זה היה מאוד טבעי לעם, שזה מה שנחלט בזיכרון הקולקטיבי, ההיסטורי, היציאה ממצרים, קודם כל להרגיש שאנחנו כאן. זה השלב הראשון, אבל אנחנו עולים לאט לאט, ואנחנו נדרשים לעבור לב טוב ימים. לב טוב זה המידה הכי גבוהה שרבי יוחנן ככה בן זכאי אומר על תלמידו רבי אלעזר. אתה סופר בעצם לב טוב 32, ואז עוד 17, זה ביחד 49. אבל שימו לב, לב זה גימטריה כבוד. כשלא נוהגים כבוד זה בזה, אז עד לב ימים מתים כל תלמידי רבי עקיבא. בלג בעומר, ביום הבא, אז אפשר להגיד, מתחיל בעצם הגילוי, ומאפשר לנו לתקן אחרי שמתו, מה שמתו, ולהסביר לנו, חבר'ה, כדי להגיע לתורה, בלי לב טוב, בלי בעצם לתקן קודם כל את הלב, קודם כל ברמה של אנחנו אחים. אחרי זה אנחנו נעלה כיתה. וכדי לקבל את הקשר עם האלוקים, קודם כל תתחברו עם עצמכם. כן. ויהי כאן שעם ישראל נגד הר, כאיש אחד ולב אחד, קודם כל תהיו לב אחד. קודם כל, תתחברו אחד לשני, וזה מתחיל מיציאת מצרים, וזה חזר ליום העצמאות, שזה אותו כנל. והדבר המדהים שכותב הרמ"א מפאנו, דבר איטלקי, שחי בן דורו של רבי יוסף קארו, כן. שקיבל גם על אחריותו להוציא את הכסף משנה, הוא היה אדם מקובל מאוד מאוד גדול, והוא אומר שההערה של וו סיוון, שבועות, מתחילה מ-A ב-E-R. כלומר, מעניין. 30 יום לפני הרגל, הגמרא אומרת, מתחילים לדרוש ברגל. זה לא עניין טכני, אז תמיד מכירים את זה על סוכות, 30 יום צריך לדבר, ואם יש שני תלמידים ששואלים שאלה את הרב, אז מקדימים את זה ששואל בעניינו של הרגל, בתוך ה-30 יום. זה ממש סעיף בהלכה. ופה הוא אומר, רמי פן אומר, כן, סוכות, אנחנו מבינים שיש הרבה מה ללמוד. כמובן, פסח. הלכות. אבל שבועות מי הכיר? אז הוא אומר, כן, חבר'ה, הערה של שבועות, היציאה לחירות, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה, מתחילה מ-ה' באייר. אתה לא יודע, הרב מורנו, כמה אתה מרים לי להנחתה לשיחה הבאה שלנו על ה' באייר כיום קדוש, וזו הסערה שמתחוללת היום בארץ, אחרי שחני ליפשיץ החליטה שלא להדליק משואה, וזאת אחרי שבית הדין הרבני של חב"ד, אליה היא משתייכת, דרש ממנה לעשות כן. ואנחנו עכשיו עם מיכאל טוכפלד, עיתונאי, מקור ראשון, שלום. שלום, שרה. אנחנו נדבר בהמשך עם קלתך, שהיא כן. חסידת חב"ד, גם הבן שלך חסיד חב"ד, וכמי שמכיר מאוד מקרוב מצד אחד, מצד שני, נמצא בציונות הדתית, מעניין אותי לדעת מה אתה חשבת. אכזבה גדולה. באמת אכזבה גדולה, מכיוון שגם, לא רק בגלל הקרבה המשפחתית, אני גם מטייל הרבה בעולם ונמצא בבתי חב"ד, ברחבי העולם, ומקושר וקשור, גם בנפשי הייתי אומר, לחב"ד. ולכן אני ממש, איך נאמר, התקשיתי לקבל קראתי את זה הבוקר, וממש היה לי כאב עצום, מכיוון שמה שרבני חב"ד, הקבוצה הזאת של רבני חב"ד, שאגב, בתוך החסידות עצמה, יש הרבה מאוד אנשים שיש להם ביקורת עצומה על ההחלטה הזאת שלהם, שהם מנותקים מהעם ומנותקים ממה שקורה סביבם, קיבלו החלטה שהיא, אין לי איך להגדיר אותה, אלא פיגוע בתנועה הנהדרת הזאת. ממש פיגוע. זה פיגוע תדמיתי כלפי החברה הישראלית, זה די ברור. השאלה היא, האם זה לא קו אדום שלהם שאתה יכול להבין אותו? למשל, עצם שיתוף הפעולה עם המוסדות הציוניים, מבחינתם, כמי שלא מחשיבים את עצמם כציונים, איך שאנחנו מגדירים ציונות, אלא כאוהבי הארץ, אוהבי העם, אבל לא ציונים, אולי מבחינתם זה לא הייתה ברירה.
את צודקת. זאת אומרת, קודם כל, הסיפור הזה של חב"ד עם טקס הדלקת המשואות, הוא לא התחיל בחני לימשיץ, זה התחיל עוד אפילו, הייתי אומר, לפני הרב שמעון רוזנברג ב-2011, כאשר גם שם הרבנים התנגדו להופעה שלו, כן, הסבא של מוישי, אתה זוכר? אולצברג. אולצברג, כן, כולם זוכרים את זה. וגם לפני כן, היה עוד גם בשנות ה-80, היה גם מקרה שמישהי הייתה אמורה להדליק משואה, מישהי מחב"ד, והרבי, אז היה חי, אז הוא כתב לה, לא צריך. כאילו, עדיף שלא. עדיף שלא, כתב לה את המילים לא צריך, על הבקשה שלה הוא כתב לא צריך. זאת אומרת, הסיפור הזה נמשך. אולי הוא התכוון לא צריך לבקש, ברור מאליו שכן. ברור מאליו שלא, לא, היה ברור למה הוא התכוון, אז היה ברור מאוד. זאת אומרת שהטקס הזה, עוד לפני שמגיעים לתפיסה האנטי-ציונית או הלא ציונית של חב"ד, יש הרי גם אלמנטים אחרים שבעצם הם העיקר כמובן בנושא הזה. כלומר, אופי הטקס עצמו, שהוא לא צנוע ושירת נשים וכל מה שמעורב בזה, זה לא לדרך של חב"ד. אז חב"ד מתנגדים לזה. אז זה יכול להיות, באמת הקו של חב"ד, אני אומר, הרבה דברים אני מקבל בחב"ד, והרבה דברים אני מקבל גם מבחינה משפחתית, אני מקבל המון דברים, למרות שאני, איך אומרים, מוכן לבלוע את העובדה הזאת שחב"ד לא רואה במדינת ישראל ראשית צמיחת גאולתנו וכן הלאה. אבל כאן זה הגיע כבר לשלב של חילול השם. זאת אומרת, אחרי שהיא כבר התקשרה עם חב"ד בארצות הברית, ואחרי שארצות הברית לא אמרו לה לא, ההנהגה בארצות הברית לא אמרו לה לא, במפורש, היא הבינה שהיא יכולה להמשיך עם זה, והיא כבר הביאה את הסכמתה, והיא כבר עלתה לאותו שידור בזום עם שרת התרבות, ואחרי שכבר כולם מראיינים אותה וכולם, ואגב, זו הייתה הזדמנות מצוינת שהוחמצה לתת איזשהו כבוד ומפגן הצדעה לתנועה הזאת והבעת הוקרה לחב"ד, אחרי כל זה, כשזה מגיע למצב הזה, אז לבוא ולבטל את זה, לפי דעתי זה חילול השם, חילול השם גדול, שפגע בחב"ד. עכשיו, יותר מזה, המכתב של רבני חב"ד פורסם, תאמיני לי, האיומים שהותחו בה, שאם היא לא תענה לצו שלהם, והיא תופיע, היא תסולק מהשליחות שלה, תאמיני לי, האינקוויזיציה בספרד לא הייתה מתנסחת יותר. טוב, עכשיו אתה חייב להגיד משהו טוב על חב"ד לקראת סוף השיחה. הרבה דברים. אמרתי הרבה דברים טובים על חב"ד, הם עושים עבודה נפלאה, הם כל יהודי, לכן הכאב שלי הוא כל כך גדול, לכן זו האכזבה הגדולה, הם מקבלים את כל, יש להם הרבה נתינה והרבה אהבת ישראל, והם דואגים להאיר את העולם באור של תורה ומצוות, וכל מצווה הכי קטנה היא חשובה ביניהם, והיום בגלל הדבר הזה אני מאוד מאוד חושש שזה הלך לאיבוד, שהרבה אנשים בישראל היום לא יגנו, אנשים בצפון תל אביב, לא יגנו על החבדניק שרוצה להניח תפילין בקניון שלהם, ואותה גברת, אותה זו פרופסורית, אם את זוכרת, בשדה התעופה, שצרכה על החבדניק שניסה להניח שם תפילין, וקמו כנגדה, היום זה כבר לא יקרה, ועוד כל מיני דברים כאלה. היום אני חושב שחבד, רבני חבד, לא, אני לא יכול להגיד חבד, אבל רבני חבד האלה, האטומים, הגעו בצורה קשה מאוד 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 בתנועה עצמה, בתנועה הנהדרת הזאת, שהיא אוהבת ישראל ומקבלת כל אחד. כן, כן. זו הבעיה שלי, זו ההחצבה שלי. אני מבינה, אני ממש מקווה שזה יהיה גל כזה שירד, ובכל מקרה, כיוון שעכשיו אין מפגשים של סבים ונכדיהם וילדיהם, אז יהיה לכם זמן ללבן את הדברים בזום, כי אני מיד הולכת לפנות. לקהלתך, מיכאל טוכפלד, תודה רבה על השיחה הזאת. תודה רבה לך. אז עד שיחברו את נעמה, מעניין אותי מה אתה חושב על כך. כן, אני חושב... כי חב"ד מצד אחד באמת אוהב את עם ישראל, תנועה שאוהבת את ארץ ישראל, אכפתניקית. אני חושב שיש כאן שתי נקודות שבאמת אפשר להעלות אותן, כבאמת שגורמות להן באופן מאוד גורף או נחרץ, ככה... כלומר, אפילו ביום האחרון שלכאורה נתנו לזה לעבור, אולי רצו גם לראות עד כמה חסידי חב"ד נאמנים להם, אז חיכו עד היום האחרון ולא אמרו לה את זה מראש. זה כאילו אצלם יש, או המשיח הוא חייב להיות עכשיו, ואם הוא באמת עכשיו, אנחנו מצפים לו עכשיו, איך אתה יכול בו זמנית להתעסק עם משהו אחר, מדינת ישראל, ממשלה אחרת. כלומר, מדינת ישראל, השאיפה שלנו לגאולה דרך מדינת ישראל, כן, כאילו היא כאילו אומרת, אנחנו כבר לא מחכים לגאולה.
אבל אני חושב שה... ומה התשובה שלך, הבוטית של זה? היכולת לעשות בו זמנית שני דברים. לראות את מה שקדוש ברוך הוא רוצה, איך שהוא רוצה להתנהל בטבע. כי אני רואה את המדינה כמדינת העל נס, יותר מנס. נס, כשהוא קורא, הוא קורא זמנית, נקודתית, ואחרי זה חוזרת המציאות הטבעית. פה אנחנו עם מדינה שהיא על נס. כלומר, כשאני אומר על נס, זאת אומרת שהיא הכניסה בתוך הטבע את הנס. זה שאנחנו אחרי 75 שנה יוצאים ממש מתוך האפר, והיום אנחנו המתמודדים מספר אחד, בואו נתעלם מהפוליטיקה, מי יפסיד בהתמודדות מול הקורונה, אבל מול העולם, אני שמעתי כתבים בצרפת, והם מהללים את ה... כן, משתאים על היכולת המערכתית לתפוס, לסגור את הגבולות, להחזיר את הבנים. אתה יודע מה, אני נוסעת לפעמים בירושלים ואני משתאה, אני לא מאמינה שאני חיה... בעיר שחלמו עליה כל כך הרבה שנים, כלומר... אני אומר, גם חלמנו עליה, וגם היא באמת מתנסית לראש. כלומר, כולם מסתכלים, כלומר, אובייקטיבית, אנחנו מתמודדים בצורה מדהימה עם החיים. כלומר, אלה ש... אז מה חב"ד לא מבינים? הם לא מבינים שאפשר לעשות גם את זה וגם את זה. כלומר, בכל יום שיבוא, כאילו שרק הבינו כל היום, כל נקודה בזמן, אנחנו מצפים לו. כך צריך היהודי. מצד שני, באותו זמן, היכולת להכיר את הקדוש ברוך הוא מתגלה בטבע, כלומר במציאות, ולהגיד לא, בוא נתנתק מהטבע ונחכה לנס עד שזה יקרה. עד אז אני עושה ברמה האישית הפרטית, אני אוהב את כל אחד, אבל אני לא אוהב את כל זה. מה זה הכל זה? זה לא הקדוש ברוך הוא? כל מדינת ישראל, זה את כל הפלא הזה. אז בהקשר הזה ראינו בעצם את חב"ד בצד החרדי, נקרא איזה כמעט קיצוני שלה, כמו שנלחמו החרדים הקיצוניים נגד המוסדות הציוניים בתחילת המאה הקודמת. כלומר, בכלל הרעיון שאנחנו יכולים לקרב את הגאולה על ידי בניית המדינה ועל ידי העלייה לארץ. זאת אומרת, כאילו אנחנו איזושהי קבוצה שאוהבת את כולם, אבל נשארנו קבוצה. כן. וזה בעצם חוץ לארץ. זאת אומרת, במידה מסוימת זה לא... כן. טוב, אנחנו עם כולם, באמת. כן. טוב, מצטרפת אלינו נעמה טוכפלד, קלטו של מיכאל, שדיברנו קודם, וחסידת חב"ד, שלום שלום. שלום שלום. תודה רבה שאת איתנו, ורציתי לשאול... אני קודם כל רוצה להודות לך, שרה, שנתת לי סיבה מספיק טובה להיראות היום כמו בן אדם. קצת לשים פאה, קצת איפור, קצת לשכוח שאנחנו... בבידוד. עם כל הבלגן הזה של הקורונה והפיג'מות כל היום, ורק על זה כבר, מה שנקרא, יש בונוס. בשמחה, מתי שתרצי, תשלחי לי סלפי מתוקתק. אוקיי, אז עכשיו, מה את חשבת כחסידת חב"ד, כאישה, על הדרישה הזאת מחני ליפשיץ? שומעים אותי? אנחנו שומעים כל הזמן, את שומעת אותנו? אוקיי, מצוין, כי כן. לרגע נעלמתם. קודם כל אני אציין ואני אגיד שבאמת מדובר פה באיזשהו חומר נפץ מאוד מאוד רציני, כי בעצם נוצרת פה איזושהי התנגשות, או אם תרצי, שר, איזשהו קונפליקט בין התדמית המאוד מאוד אוהבת ישראל ומכבדת כל אדם באשר הוא, ולא מהפה ולחוץ, אלא באמת כי אנחנו מאמינים בזה, לבין איזשהו ערך שמאוד קרוב לליבו של כל ישראלי, אם תרצי ציונות, אם תרצי טקס הדלקת המשואות. אני באופן אישי לקחתי חלק שנים רבות כצופה בקהל, בתקסים האלה, ומאוד מאוד התרגשתי. אבל חשוב להבין, ושמעתי פה את הדברים שחמי אמר, וכמובן באולפן, דברים שיוצאים מן הלב באמת. ואני חייבת לציין ולומר שאני מבינה מאיזה מקום הגיעה ההרגשה הזאת, ואני מבינה גם את התחושה, החמצה ואולי אפילו האכזבה, הקשה, כביכול, כתוצאה מהפניית הגב, או הסירוב, או ההכרחה הזאת שמדברים עליה, אבל צריך להבין דבר אחד. כשמדובר בחב"ד, המדד הוא לא פופולריות. המדד בחב"ד, בעצם, שבו אנחנו מתעסקים השכם והערב, אני מדברת כרגע בשם עצמי בלבד, לא בשם חני ולא בשם כל תנועת חב"ד, אלא באמת מתוך מה שאני מאמינה בו, זה לעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות בלי לצפות למחירות. אוקיי, אז זה בסדר גמור ויש כבוד למי שדבק בעמדה שלו, אבל בואי תסבירי את העמדה, למה בעצם? אז ככה, תנועת חב"ד, קודם כל היא תנועה חרדית, וראוי לציין זאת בראש ובראשונה וללא כל עוררין. בחב"ד לא מזוהים עם הציונות כפי שהציבור הכללי מגדיר אותה. או אם תרצי להגיד, שרה, מה שאת קוראת לו ציונות ומה שאני קוראת לו ציונות,
זה שני דברים שהם לא אולי שונים בצורה מאוד מאוד דרמטית, אבל יש ביניהם מחלוקות עקרוניות. זאת אומרת שכשאנחנו מדברים על המושג ציונות ועל כל הנגזרות המעשיות שלו, אם זה תקסים, אם זה מוסדות, אם זה אישים, אפילו כל עניין הפוליטיקה שהרבי מאוד מאוד הזהיר את החסידים והתעקש בכל תוקף שלא להתערב בה, זה משהו שמאוד נזהרים ממנו. עכשיו, אני מבינה שהטקס הזה הוא מייצג משהו מאוד ממלכתי, שממלא באיזשהו כבוד וגאווה לאומית. מצד שני, יש פה איזושהי סתירה מהותית מאוד בנוגע לתפיסה החבדית. אוקיי, הנקודה ברורה. אני רוצה לשאול אותך אם את חושבת שיש כאן איזשהו קשר לעובדה שחני היא אישה, כי אנחנו ראינו שהרב הולצברג כן הדליק משואה, למרות שהוא ביקשו ממנו שלא, והוא אמר, אני כן עושה את זה. אז קודם כל, זו שאלה מאוד מאוד טובה, ואני שמחה מאוד שאת שואלת אותה, כי זה מבחינתי אמר בפה מלא ומקיר לקיר, ואני חושבת שחני ועוד אלפי נשים, אם לא מאות אלפי נשים, גם בתוך חב"ד וגם מחוץ עליה, מסכימות איתי באמירה הזאת, אין מקום בתוך היהדות הדתית והחרדית, וגם בתוך זרמים פמיניסטיים רדיקליים אפילו, הייתי אומרת, שגם אותם למדתי לעומק, אין מקום שנותן לאישה את הכבוד, את העוצמה ואת היכולת שנותנת לה חסידות חב"ד בכל תחומי העשייה. כן. אני חושבת שלקחת את זה למקום המגדרי, ולפרש את זה כאיזושהי דורסנות שוביניסטית, או אם תרצי דורסנות של רבנים מול האישה הקטנה וחסרת העונים, זו טעות מוחלטת. אוקיי. הרב אולצברג בזמנו, שהוזמן גם הוא להדליק את המשואה, הוא נושא בפני עצמו, אין שום קשר לזה שהוא גבר. אני חושבת שגם אם המצב היה הפוך, הטקסט היה אותו טקסט והתכנים כן. היו אותם תכנים, כן. ודרך אגב, לצורך העניין, גם שם הייתה התלבטות מאוד מאוד גדולה מצידו, הוא עשה את השיקול שלו, אני לא חושבת שיש פה עניין מגדרי, כן. אני חושבת שבחב"ד, ועל כך יסכימו איתי כולם, גם חמי וגם הצופים בבית, האישה נמצאת במקום כל כך גדול ועצום, היא לא זקוקה להעצמה, כי היא גדולה כן. ועצומה בפני עצמה, ומספיק להסתכל על חני ועל השליחות של חב"ד, ועל אנשים, בזרם הזה, כדי להבין איזה מקום כן. של כבוד יש להן. נעמה, ברור לי שעכשיו יהיה צריך לעשות שיקום של היחסים בין הישראלים שהם לא קשורים לחב"ד לבין חב"ד, ונדמה לי שאת היא אחת מהצירים שיצליחו לעשות את זה הכי טוב. תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם, ושיהיה לכולנו באמת אחדות, אהבת ישראל וגאולה שלמה, לכולנו, לא מהר אם אנחנו מגיעים ולאן אנחנו הולכים. אמן ואמן. תודה רבה. אנחנו עכשיו יוצאים להפסקה קצרה של פרסומות, מיד חוזרים. תודה ששבתם אלינו, ואנחנו עכשיו אומרים שלום לסגן ניצב גלעד בהט, ראש מדור חקירות במשטרת ישראל. ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב שרה. אנחנו לקראת ימי סגר ביום העצמאות, יש גם הוראה שלא לעלות לבתי העלמין ביום הזיכרון, ואני שואלת את עצמי איך אתם נערכים לזה, רק עכשיו ביום השואה אנחנו שידרנו כאן תמונות מרגשות מאוד של שוטרים, עומדים בפני ניצולי שואה, ובאמת הלב שלנו ככה גם מהתרגשות, אולי יש חשש שיהיו תמונות קשות אחרות בימים שיבואו. כן, אנחנו למעשה נמצאים בתחילתו של שלב ראשון מבין שלושת השלבים של ההיערכות. היום למעשה הותרה היציאה לבתי העלמין מתוך מגמה לחלק את העלייה לבתי העלמין למספר ימים, כדי לא ליצור מצב שאנשים יעלו ביום הזיכרון עצמו, דבר שהוא אסור. החל מערב יום הזיכרון, למעשה העלייה לבתי העלמין תיאסר. אנחנו ביום הזיכרון נחסום את הכניסות ל-53 בתי העלמין צבאיים, כדי למנוע מאנשים להגיע, לא בגלל שאנחנו כמובן לא רוצים, אלא בגלל החשש שעלייה מסיבית והתרכזות במקום אחד, בייחוד שמדובר באנשים מבוגרים, תיצור סיכון מאוד מאוד גבוה להדבקה. צריך להבין, שרה, המשטרה מכירה טוב מאוד את הרגישות
של היום הזה, אנחנו חלק מהמאמץ הזה, ואנחנו מכירים את זה לא רק ברמה הלאומית, אלא גם ברמה האישית. משטרת ישראל שכלה יותר מ-1,500 מבניה בהגנה על מדינת ישראל ובאירועי טרור, כך שאנחנו מכירים טוב טוב לא רק בפן הלאומי, וחשוב לנו מאוד לשמור על הרגישות של היום הזה, אבל חשוב לנו במקביל לשמור על הבריאות של האנשים, ולכן אנחנו נחסום עם כניסת יום הזיכרון את דרכי ההגעה כולם לבתי העלמין, ואנחנו מקווים שהציבור יבין את המצב המאוד בעייתי כן, הזה. כן. החל מצאת החג, צאת יום הזיכרון, למעשה אנחנו חוזרים למצב של פסח, של סגר שאסור לצאת מהיישובים עצמם, וזה כדי למנוע להפוך את יום העצמאות ליום ההדבקה, וכדי למנוע מאנשים שרוצים לצאת ולחגוג, למנוע מהם את הסיכון שביציאה ובהתרכזות במקומות הציבוריים האלה. כן. יכול להיות שעכשיו, אני שואלת אותך כאילו אף אחד לא צופה בנו, אבל יש לנו צופים רבים, אבל בינינו, יכול להיות שעכשיו אתם אומרים, אנחנו לא נאפשר, אבל בסופו של דבר לא תאכפו את זה, כלומר, שלא תעשו באמת אימותים עם הורים שקולים, אנחנו תכף נדבר על, יש כאן נמצא איתי, אתה לא רואה, אבל הרב שמואל מורנו, בעצמו אח שקול, אח של עמנואל מורנו, אז אני מיד אשמע גם ממנו על בכלל הצורך, אם הוא כל כך, כל כך חשוב דווקא ביום הזיכרון לעלות, אבל יכול להיות אולי תקטינו ראש דווקא ביום הזיכרון? לא, לא, ממש לא. יש היגיון מאחורי ההנחיות האלה, הם לא נכתבו סתם, הם נכתבו כדי לשמור על בריאות הציבור. צריך לזכור שיש הרבה מאוד אוכלוסייה שעולה לבתי העלמין דווקא ביום הזיכרון, ובצדק רב כמובן, אבל העת הזו היא עת אחרת, צריך לנהוג אחרת. ההתרכזות של הציבור במקומות כאלה ביחד בכמות גדולה יוצרת סיכון גדול מאוד לתחלואה, והערכות היא כזו שאנחנו נפרוס מחסומים ולא נאפשר כניסה. אין לנו שום כוונה להתעמת עם אנשים, בוודאי ובוודאי לא עם משפחות שכולות, אבל אנחנו חייבים לקיים את ההנחיות, לא בגלל שהן הנחיות שאנחנו בוודאי מקיימים, אלא יותר בשביל הבריאות של הציבור, ולכן תהיה הערכות, תהיה פריסה מאוד מוגברת של שוטרים, של חיילים, נחסום את צירי ההגעה לבתי העלמין, לא בצורה שאנחנו רוצים כמובן לפגוע חס וחלילה במישהו, אלא פשוט כדי לשמור על הבריאות, ואני בטוח שהציבור מבין את זה, מבין את המשימה ומבין את גודל השעה, ויעזור לנו לעצור ולא להגיע למצב של התפשטות כן. המגפה דווקא ביום המרגש והחשוב הזה. אני מסכימה איתך, אני גם קצת, יש לי סטרייפ כזה, משפחות מבקשות תנו לנו לעלות לקברי יקירנו, אני יודעת על משפחות רבות שמבינות לחלוטין את הצורך לשמור על החיים. מי שמת, אנחנו כואבים וזוכרים וכולי, אבל אנחנו לא רוצים חלילה לאבד חיים בגלל הסיפור הזה. המשפט במותם ציוו לנו את החיים, הוא משפט שחייב להיות מובן פה גם במישור של הבריאות, לא רק במישור של החיים כמובן. אני מסכימה איתך מאוד. כן, עכשיו בוא נדבר על צום הרמדאן שמתחיל מחר, גם זה אתגר מבחינת ההתמודדות עם הקורונה, מה ההנחיות שלכם? נכון. לגבי צום הרמדאן, אז קודם כל הייתה הידברות מאוד מאוד ארוכה עם המגזר הערבי, עם הרשויות המקומיות, והכל נעשה בתיאום איתם. החל מהיום למעשה נאסר לפתוח חנויות מהשעה 6 ועד השעה 3, וזה כדי למנוע מצב שבצאת הצום אנשים התגודדו, התרכזו סביב החנויות, וכך ייצרו שם התקהלויות שעלולות לפגוע בבריאות. אנחנו נערכים באכיפה מאוד מוגברת, התאמנו את שעון הפעילות של משטרת ישראל לשעות האלה של סיום הצום, לשעות של ההתגודדויות, כדי שנוכל להיות שם לאכוף, להסביר, להבהיר את המסוכנות ואת החשיבות של השמירה על ההנחיות. אם לא תהיה ברירה, אנחנו גם ניתן דוחות, אבל המניעה הראשונה היא סגירת החנויות, כפי שאמרתי בשעות האלה. המניעה השנייה היא איסור קיום תפילות בצורה המונית, כפי שנהוג לקיים במועדים האלה. והמניעה השלישית היא המניעה כמובן לצאת מהבית שלא למטרות חיוניות, וזה כמו בכל האוכלוסייה. צריך לזכור שבאזורים שבהם התחלואה היא גבוהה, תהיה אכיפה יותר מוקפדת ויותר משמעותית, גם גלויה וגם סמויה. כן, אז האסק, מה שנקרא, אווירת סוף קורס, לצאת מזה מיד, אנחנו לגמרי לא שם, עדיין צריך להישמר. תודה רבה, סגן ניצב גלעד בת. אנחנו לדעתי אפילו לא באמצע הקורס. כן, אז תודה רבה גם לכם על העבודה שאתם משקיעים בימים ובחודשים האלה, תודה רבה. ועכשיו אני רוצה לומר שלום לרב אורי שרקי, יושב ראש ברית עולם, ואבא של שלום שרקי, זיכרונו לברכה, שלום.
שלום וברכה לך ולכל המאזינים. הרב שרקי, אני מבינה שהרבה מאוד משפחות כואבות את העובדה שהם לא יוכלו לעלות לקבר ביום הזיכרון, ואני רוצה לשאול מה אתה אומר להם. מה שאני אומר להם זה שאנחנו צריכים להיזהר מתרבות של שכול לשם השכול. כלומר, כאשר אנחנו מבקרים את קברי יקירנו, כאשר אני מבקר בקבר של בני השם יקום דמו, שנרצח בפיגוע דריסה לפני 5 שנים, כל הדברים האלה עניינם לא התרפקות על המוות והשכול, אלא עניינם לבנות, לשאוב משם כוחות חיים חדשים. וזה נכון שלפקוד קברים זה דבר מאוד חשוב. אבל גם לעשות את הסדר ביחד זה מאוד חשוב, וגם עבור המוסלמים תפילה ביחד זה דבר מאוד חשוב. והנה כאשר המציאות, הייתי אומר, מזמינה לפנינו תנאים חדשים, אז אני חושב שהיותר בריא הוא שבמקום להצטער מאוד על השינוי, צריך אולי למנף אותו, לנצל אותו לחוויה חדשה. איך למשל? למשל, ההכרה שההמשך של החיים זה ההתקשרות עם הזיכרון של האדם. כאשר אני לא מבקר בקברו בגלל שאני רוצה שאנשים יחיו ולא ימותו, כמו שאמרו לפניי, במותם ציוו לנו את החיים במובן חדש, אני חושב שבזה אנחנו מכבדים את יקירנו יותר. כלומר, אנחנו לא דואגים אך ורק לחוויה האישית, להתרגשות האישית שלנו, אלא אנחנו באמת רוצים לקיים, להביא חיים לחברה שלמענה נפלו יקירנו. אולי הייתי רוצה אולי להוסיף. כן, הרב שרקי, נמצא איתנו הרב שמואל מורנו, אתה שומע אותו? בוודאי. הנה, יופי. ידיד יקר. נכון, אהבה גדולה. הייתי אולי מוסיף עוד נקודה שהזכרת אותה בקטע של תוספת החיים לכלל, לקהילה, לעם ישראל. אנחנו נמצאים לא ביום הזיכרון הפרטי האישי של כל אחד ואחד מאיתנו ביחס לקרוביו שאינם אנחנו מדברים על הזיכרון הקולקטיבי של כולנו כאבות, כבנים, כאחים, ביום שבעצם זה לא של אח, אחי לא, זה לא היום שלו, וגם לא של יוחאי שלום, פשוט ממש של כולנו, כואבים את גורלנו. אז מכאן באים לחיים, גורלנו הוא החיים. כואבים את המוות שבמותם ציוו לנו את החיים, שאיתם אנחנו מביאים חיים לכולנו כחברה, והיום הזה הוא של כולם. זאת אומרת, ניתן בקלות גם להסביר, מעבר להוראות המאוד ברורות של הקורונה, שזה יום שמראש היינו אמורים להתייחד עם עצמנו, עם כולנו יחד, עם הנפילה של בנינו, שבעצם הם החיים. ולאו דווקא עם האח שלי, או הדוד שלי, או הבן שלי, כמו עם כולנו, שהם של כולנו, כולנו מתאחדים. אז אפשר לעשות את זה גם מבחוץ, בצורה יותר קלה להתמודד, כלומר להבין שניתן לעשות את זה גם מחוץ לבית הגברות, כולנו יחד. לחלוטין. הרב שרקי, אתה יודע על התכנסויות דיגיטליות שמנסות בעצם לפצות על החוסר העלייה לקבר? בוודאי, תראי, לפני שבוע, שזה היה באמת יום הנפילה של שבני אבידי, לא לפני שבוע, השבוע ביום השואה, אז כל המשפחה התכנסה, היינו כ-100 אנשים בזום, וכל אחד דיבר על הבן, על שלום, והדבר הזה היה מאוד מרגש, זאת הייתה הזדמנות להחליף זיכרונות, לשאוב כוחות, לבכות ביחד, ולהיפגש ביחד. אני חושב שעד רבה, ההזדמנויות שמזדמנות לפנינו בגלל המצב המיוחד, מפגישות אותנו עם חוויות שלא הכרנו. ואני חושב שחוויה חדשה, גם אם היא קשה, היא צריכה להיות נלמדת, הייתי אומר, מאומצת אפילו בחדווה. אין מה לדאוג, לא נתמכר לזה, כי בשנה הבאה אנחנו נחזור למצב הרגיל והנורמלי. כן. הרב אורי שרקי, יושב ראש ברית עולם, תודה רבה, ואבא של שלום, השם יקום דמו, תודה רבה. תודה רבה לכם. שלום לך. מה אנחנו, לפרסומות? לא, אז יש לנו עוד רגע לדבר ביחד. אני ראיתי יוזמה מאוד יפה, שבאמת אפשר גם כאלה שאין להם עכשיו משפחה מאוד גדולה לכנס בזום, שגם אנשים שלא מכירים,
יוכלו לעשות את זה, בין השאר יוזמה של אליסף פרץ. נכון. של האחים השכולים, שבאמת... יוזמה מדהימה. יוזמה מדהימה שאני שותף ביוזמה הזאת. אה, יפה. הוא הצליח ככה לשלוח אותי לאר הרצל באותו... ליד הטקס הממלכתי, אני איזה שזה ספר על אחי, אבל ממש מתוך אר הרצל. אבל כל אחד מספר על, על האח ובעצם משתף מלא אנשים. שנה שעבר עשיתי את זה אצל אופר ברקוביץ' בבית, בירושלים, המועמד לראשות העיר, אצלו בבית. זה מאוד מיוחד, זה שונה לגמרי ממה שאני עושה כל השנה. זו תחושה מאוד אינטימית, שבעצם לשתף את ההתמודדות עם השכול. כלומר, אדם בכלל רואה את החיים, האם זה רק לחיות, או בעצם להחיות את הרגעים שניתנים לנו. יש כאלה שעשו דברים משמעותיים בזמן מאוד קצר, ויש כאלה שבאמת לא מבינים שצריך להניס משמעות, ולא רק לרצות לחיות כמה שיותר, כי כולנו לא מרזיקים עם זה. זאת אף אחד לא עומד במשימה הזאת, חוץ אולי מאליהו הנביא. אז כנראה... וקודם שמענו שגם הרבי. וגם הרבי כנראה. טוב, אנחנו צריכים לסיים, ולפני כן אני רוצה ממך כמה מילים, לזכרו ועל אחיך, עמנואל. כן, אז זכינו באח שהייחודיות שלו, שהיה פשוט לא התפרסם, התמונה שלו. אז הוא חי, אני אומר, קצת מאוד דומה לאיך שאנחנו נראים היום עם המסכות האלה, אבל בלי מסכה. כלומר, הצורך בעצם לעשות את העבודה עמוק בתוך האויב, כמו שהוא. ושאי אפשר לדמיין שבעצם מדובר כאן באויב שבא לבקר אותך. כאן עמנואל זה היה. היכולות שלו היה להצניע, אני קורא לזה ברמה האישית, כי זה נפשי. זה לא רק שחקן, הוא לא היה שחקן, אבל כנראה הוא היה שחקן מאוד טוב. ואני טוען זה בנפש, זה להצניע גם את הצניעות. את האני. זה לא בולט, את האני שלך. וכשאתה בעצם, אתה בשליחות, לא של האני שלך, למצוא את האישיות שלך, אלא שליח של ממש, זה יעבור דרכך, שבר עולם צריך להתגלות דרכך, אז אתה יכול להיות, לעשות תנועות של שטיח עם הבן שלך, מצד שני להיות ממש קריש מנומר עם האויב, אתה פשוט יכול לשאול לגמרי, לגמרי את הפנים, כי אתה לא בעניין, אתה עושה את זה בשביל מישהו אחר. כן. ואז אתה נדרש, וכנראה אם אני לא עושה את זה טוב, כנראה עמנואל, היכולת של, מישהו אמר לי שעמנואל זאת להיות מלא ענב, הוא היה מלא בלא. כלומר, להיות כמה שיותר וכמה שפחות ישימו לב אליו. וזה מאוד קשה. אני רואה בזה קצת ההידמות, אני אומר, למה שאנחנו מאמינים שנמצא בכל. מצד שני, אף אחד לא יכול לראות אותו, כי לא איראן לי אדם וחי. זה מראש, בורא עולם אומר, אל תאכזבו, אתם לא תראו אותי. אם ראיתם אותי, כנראה זה משהו אחר. כמה שנים? עברו, זה יהיה 14 שנה, בקפאי באב, כי כמו שאמרנו... קפאי באב. כן, זה יהיה 14 שנה. וואי, זה געגועים ש... זה געגועים ו... או שמתרגלים אליהם? זה, אני אומר, זה בו זמנית, ממש רגשות מעורבים, זה אימפיוולנטי. מצד אחד, אתה מרגיש ממש שזה הזמן לא עושה, לא מכה את הקשר. מצד שני, התחושה שעמנואל כבר נמצא בתנועת חיים אחרת בתודעה הציבורית, החלל מחולל, הוא לא נמצא, והוא יותר בנמצא בללמוד ממנו על מורשתו, על דרכי הנהגותיו, על מידותיו, ואז זה בעצם תחושה של חיים שנמצאים איתנו בצורה אחרת. אבל האמונה היא קודם כל, ונאמנת על החיות מתים, לדעת שהוא חי, ואנחנו ממשיכים לחיות, ולכן, כמו שאמר הרב אורי, לדעת שאם קורה ואנחנו נדרשים לשמור על החיים, אז זה מובן לגמרי. זה מה שצריך. הרב שמואל מורנו, רם בית המדרש של הסטודנטים בישיבת הכותל, תודה רבה תודה שהיית לך. איתנו. תודה. תודה. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. תודה ששבתם אלינו. דיברנו קודם על העובדה שביום הזיכרון עצמו אי אפשר לעלות לבתי העלמין, אפשר לעלות מהיום ועד יום הזיכרון כדי לחלק את האנשים שלא הגיעו הרבה. והדבר הזה מוליד כל מיני יוזמות, בין השאר יוזמה של החברים של סמל ראשון ליאל גדעוני, זיכרונו לברכה, שנפל בצוק איתן. אז בואו תספרו. קודם כל שלום, עמיחי לואיס. אפשר לכבד אותך בקצת אלכוג'ל? בבקשה. ויונתן פרסיקו, גם לך אלכוג'ל, וגם לי. והנה, אנחנו שומרים על הכללים, ובכל זאת ניסיתם באמת לעשות משהו אחר. אז השנה אנחנו, כמו שאמרת, לא נוכל להגיע להר הרצל, ואחר כך גם לבית של המשפחה, משפחת גדעוני.
אז הצוות, ביחד עם עמותה שהוקמה על ידי חבר מהצוות, חשבנו איך אפשר להנציח את יעל בדרך אחרת, שבה אפשר לשמור על הכללים, גם להיפגש איכשהו כל הצוות, וגם לתת. והחלטנו להתחבר ביחד עם העמותה, ולחלק סלי מזון למשפחות נזקקות. ולצורך כך, אנחנו באיזשהו גיוס כספים עכשיו. בגיוס המונים. אז יונתן, יום הזיכרון זה תמיד יום כזה שמגיעים בהתחלה לקבר, ואז הרבה פעמים הולכים הביתה, ויש איזושהי תחושה גם למשפחה וגם לחברים, שנמצאים ביחד סביב הדמות של מי שחסר כל כך. אתה מרגיש שהדבר הזה מפצה באיזושהי דרך? מפצה זה קצת מילה גדולה מדי, אני חושב, אבל באמת כל פעם יום הזיכרון זה יום עוצמתי וממלא, אתה נפגש עם המשפחה, אתה נפגש עם כל החברים שהיית איתם, זה סוג של אחוות לוחמים, זה מחזק את המשפחה, זה מחזק את כולם. זה איזשהו תחליף שמצאנו, שלדעתי הוא הכי טוב עכשיו במצב שנוצר, הוא הכי טוב, הוא משהו גם חדש, וגם שיתרום לעוד אנשים, אני מאמין. עכשיו, במשך השנה, מה עמותת חסדי ליאל עושה? כל השנה עמותת חסדי ליאל מחלקת כל שבוע בחמישי בערב, היא מחלקת מצרכי מזון לכמות משפחות. סביב החגים זה עולה, גם הסלים עולים וגם כמות המשפחות עולה, ועכשיו בעקבות הקורונה, אז יש הרבה יותר משפחות נזקקות שצריכות את זה. אז מנסים להגיע לכמה שיותר משפחות, עם חבילות מזון כמה שיותר מכובדות. וגם נעשה איזשהו אירוע שיהיה לזכר ליאל, שהיא מפגש בינינו. אתם מצרפים משהו שמסביר בעצם על ליאל? כן, בוודאי. באותם סלים? כן, כן. על הסלים עצמם? כן. אמרנו שנעשים פוסטר, אבל רעיון, תחשבו על זה. אולי שזה יהיה באמת לזכרו. כמה שנים זה מאז? שש שנים. אתם כל אחד כבר בחיים שלו, אני מניחה. כמה החוסר הזה הולך איתכם? הולך איתנו. כל אחד לוקח את זה איתו בצורה אחרת, אבל זה נמצא. כן. גם כשזה לא איתך כל הזמן, אתה תמיד תופס אותך ברגעים כאלה שאתה אומר, וואו, ליאל, וואי, געגוע עולה ודברים כאלה, ומה הוא היה עושה. זה תמיד שם, אני חושב. אני רואה ספר שהוצאתם, אולי נראה אותו למצלמה הזאת. אוקיי. ספר של החברים. כן. תגיד עליו כמה מילים. זה ספר שממש מיד אחרי שליאל נפטר. תחזיק אותו ישר ואז יוכלו לעשות איזשהו זה, כן. אוקיי, זה ספר שמיד אחרי שליאל נפטר, אחד החברים הוציא. יש בו מכתבים של חברי הצוות של כולם לליאל, עם המון תמונות וסיפורים עליו. וסתם, וגם יש פה איזשהו פוסטר, קצת אני אספר עליו אולי? כן. יש לנו לא הרבה זמן לצערי הרב. אוקיי, אבל ממש בכללי, ליאל היה איתי ממש מהטרום טירונות, הוא תמיד היה שמח, תמיד היה מחייך, תמיד היה רואה את הדבר החיובי בכל דבר, גם כשהיינו במסעות מאוד קשים, הוא היה מחייך ואומר לנו, עוד רגע מסיימים. הוא נראה בחור עדין בתמונה. בדיוק, הוא בחור עדין וחמוד, ויש לו בייבי פייס ממש, אבל הוא יודע לתת עבודה כשצריך, והוא לא רואה בעיניים, הוא באמת. אתה רוצה להוסיף? כן, ליאל באמת, כמו שיונתן אמר, היה בן אדמות חיובית, בן אדם שמח, תמיד נתן, תמיד עזר לכולנו. וכמו שרואים על הסטיקר הזה, כשהוא היה מפקד, הוא היה סמל טירונים, וסמל טירונים בדרך כלל זה בן אדם קשוח, ליאל וקשיחות לא מגיע ביחד, אז הוא גם אמר לחיילים שלו, תחייכו, כי חיוך זה שמחה, ושמחה זה הכוח להמשיך הלאה. זאת אומרת, הוא לא רצה שהם יפחדו ממנו, רצו שיסמכו שזה, והכל עם חיוך, כי זה יותר אפקטיבי, וזה היה ליאל. כן, באמת מדהים ועצוב כמה שאנחנו איבדנו המון המון אנשים. תודה רבה תודה לשניכם, ונגיד לצופים שרואים אותנו, שהחבר'ה הנהדרים האלה אוספים כסף בשביל החבילות מזון. אז מי שרוצה לפייסבוק של עמותת חסדי ליאל, ויש שם קישור, ויש יעדים, וברוך השם מתקדמים. יאללה, תעזרו להם, לעזור לעם ישראל. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, תודה לכם שהייתם איתנו בשעה הזאת. נשוב ונהיה כאן ביום ראשון, בשעה 5, שיהיה לכם ערב מצוין, וסוף שבוע נעים. להתראות.